אני סובל מכאבים איומים, שניסיתי לעשות המון דברים כדי לעשות דיקור, מיקור, כל מיני דברים ניסיתי. זה לא עזר לי. אז אני ראיתי את מיקי ברקוביץ', שהוא משתמש עם זה. אמרתי, שחקן כזה שעם המאמצים, הוא היה זה שתוקד, זה שרד. זה עם הכאבים שלו, בטוח שגם לי יש את הכאבים האלה אולי. וזה הצליח לי. ביג קיו לייזר. זה עזר לי יותר מכל דבר. פה יש פה. זה הכי גדול. תראה למשקולת תחילה. רגע, תעלה. אני לא יודע אם הוא מרפא אותי, אבל בכל אופן הוא נותן לי לישון, הוא מוריד לי את הכאב, וכשחוזר לי כאב אני משתמש את עוד הפעם, ואני רואה שזה נהיה, וזה לא יום, ולא אני כבר משתמש עם זה כמה חודשים, אני לא יודע למישהו אחר, אבל לי בטוח שזה עוזר. יש לילות שזה רגוע, אני לא נוגע בו. לא, זהו, הרגיע אותי, אני מרגיש. אבל המכשיר הזה לכאבים, נראה לי שהוא הרבה יותר מכל דבר. תשמע, מה אני יכול להגיד למישהו, תקנה? אני אומר לו, מה אני מרגיש? אני רק אומר, שאלתם אותי, אני אומר, זה אחד הדברים. ויש לי גם הכלה שלי, אמא שלה, היא לא יוצאת מהבית בלי הביקיו לייזר. אני, כשנסעתי עכשיו לאלת, נגיד, אני נסעתי לאלת ביום מוצאי שבת, עם הרכב, עם חבר שלי, הוא הסיע אותי, ואני חזרתי בטיסה. היה לי את המכשיר, בדרך, כאב לי הגב, שמתי אותו, אמרתי לו, גסטון, שם את המכשיר מאחורה, יושב ככה, שבע דקות, תן לי את זה, אוקיי. וואלה, נרגע אגב. לא היה לי את זה, יאללה, תסבול. למה אני צריך לסבול אם יש לי מכשיר כזה? והוא עוזר לי. אני לא יכול להגיד לך, עוזר לך. לי, 100%.